אנחנו חושבים שהערבות היהודית לא התחילה עם צהל ועם הגיוס לצהל. הערבות היהודית היא מושג קמאי של אלפי שנים, שעם ישראל חי ורוצה לחיות חיי קהילה בתוך עצמו. זה לא אומר בשום הקשר שיש איזושהי איבה או עוינות כלפי מישהו לא כזה. זה אומר שאם אני רוצה לעשות ולסייע בפרנסתו ולהסתייע בשירותיו של בן אדם שחשוב לי הקרבה איתו וחשוב לי האינטראקציה איתו, אז זה אך טבעי שאני רוצה לעשות זה קודם כל עם האדמים הקרובים אליי, ויהודים, יהודים וקרבה. כן, אני מבין, החוק, הסיפור הוא כזה, היה אתר אינטרנט שקרא עבודה עברית שמציע עסקים שמעסיקים רק יהודים. בגץ קבע שזה לא חוקתי ובלתי אפשרי, ואפילו קבע שהם ישלמו כנס בגין אפליה, בבית משפט, לא בגץ, ועכשיו הם מגייסים כסף במימון המונים כדי לצאת במאבק למען החזרת יהודים. לוח עבודה עברית. אני ליברל, אני ליברל. לקחת. זכותו של הפרט להיות גזעני. וחברה כזאת היא הפרט, זה הכל. זכותי להגיד לה שהיא פרסית ולחשת אוסטיודה, וזכותי להקים אתר בכסף שלי שמודד עבודה עברית, שקובע. זה התפיסת העולם הליברלית שלי, אבל אני כבר אולד פשן, אתה מבין? אסור היום. הבנתי, ליברל, כן. אני מבינה מה אתה אומר, אני לא מתנגדת ב-100% למה שאתה אומר, אני כן מתנגדת ב-100% לדבר הזה שנקרא עבודה עברית, כי אני חושב... ברור שירדו ערבים, למה שאנחנו נעבור? היה אתר שהיה רשום בו עבודה לכולם חוץ מליהודים, זה היה מקומם אותי, זה... אבל יש איזשהו ציר לינארי של חופש ביטוי וחופש הפרט. איפה שהוא חופש ביטוי? איפה שהוא פה הם מפלרטטים על הציר? דן אספקטור. אין פה שום דבר. יש פה אתר שטען שכשיהודים וערבים עובדים ביחד יש התבוללות. זה חלק מהטקסטים שיש. וזה מסוכן לעם ישראל. יש שם אתר שטען שיותר כיף לבנות חברה היהודים ביחד בית, כי הבית הוא יהודי וזורם בקורות שלו דם יהודי, ואין שום ערבי שמתנף את הקרמיקות עם העתיד שהוא שם והרובה בידיים. זה האתר. זה אתר גזעני לכל דבר. סליחה, זה נכון. ו... רגע. זכותו? רגע. עשית לי בלק. סליחה. עשית לי בלק, לא זכותו, זה אפליה. ומה הבעיה להפלות בשקט? זו השאלה שלי. אני מסכים, אני מסכים. שטח ההפקר, כמו שכל איזה גר שום מקורי. זה גול נפש, זה מכוער, אני כן... כאילו, הכל נכון, אבל כמו עם הגיליוטינה, אוקיי? מעשה מכוער, מעשה מביש, מעשה זה, אבל הפליליזציה וההתערבות של רשויות המדינה כאן... אז צריך לבטל את החוק הזה. וצריך לעשות לו שיימינג. כן, זה כמו שיהיה עכשיו מחר חוק, שאסור ללכת... כן, אני רוצה... אבל אני רוצה לתת לכם תמונה. אפליה. אני יש לי פיצוצייה, אני רוצה להסיק רק עיראקים. בדיוק. זכותי. לא בהגדרה. אבל אל תגיד את זה. לא בהגדרה. מותר גם להגיד את זה. אני רוצה להסיק רק גברים. חברת הייטק שלך כן, מותר. מותר גם להגיד את זה, ולך מותר לעשות את השני. ואם היה כתוב לא למזרחים, עבודה לאשכנזים. אני הייתי חיה עם זה בשלום שמותר להגיד את זה, ממש לא. כן, שיש לו עבודה. רגע, אני אשאל לכם שאלה. אני רוצה לאתגר אתכם. אני רוצה לאתגר אתכם, ילדים. תאתגר אותי. תראו, אני חייב לומר שמה שלי צרם, זה שנניח יבוא איזה חבר שהייתי דרוזי בצבא והיה יכול להרווה, הוא רוצה לעבוד, אז לא נותנים לו קוראים. דרוזים עצור. גם לא רוסיות. לא, אבל אתה עוד... רגע, רגע, אבל אני שואל אתכם, אבל משהו אחר. אם אני כיהודי רוצה לתרום כליה רק ליהודי, גם אסור לי? מותר לך לחלוטין. גם אסור לי? למה? אני רוצה רק ליהודי. לתרום, אני רוצה לתרום יהודי. אמרתי לך, הכל אתה מפלה בשקט ולא נגד החוק. לא, לא, אני אומר... יש חוק נגד... תדעו מיד כליה לערבים, מה אתה אמונה? לא, אבל דנה, הבעיה עם מה שאת אומרת... לא, אני לא אומרת שאני אעשה את זה. הבעיה עם מה שאת אומרת זה שאת מצמצמת את הכל לכמה שורות בספר החוקים. לא אני, החוקים צמצמו את זה. לא, אבל אי אפשר שהמשפט ייכנס לברידים. שזה, את רוצה, תעשי לבן אדם שיימינג, תגידי לאנשים לא ללכת, אל תקני מחברות שעובדות עם האתר הזה. די להכניס את המשטרה והפרקליטות לכל מקום. לא, זה שוב הימין מתבכיין, זה נורא. אני אמרתי מתבכיין. לא, אני מתבכיין, אני אמרתי מתבכיין. מה הבעיה לעשות אתר שלא...